דף תרגיל מספר 19, משפט הרכבה. תרגיל מספר 6. במעגל הנתון מבקשים מחשב את הזרם בנגד R2 בעזרת משפט הרכבה. נפתור את התרגיל. בשלב א', נפתור את התרגיל עבור מקור זרם פעיל, ואת מקור המתח נקצר. נסרטט את המעגל, יש לנו מקור זרם של 8 מיליאמפר ונגדים. ההתנגדות של נגד 1 עד 3, יש לנו נגד 4 קילו-אום שנמצא בטור לנגד R1 ו-R2 שנמצאים במקביל, לכן R1-3 יהיה שווה ל-4 ועוד 10 במקביל ל-15. זה ייתן לנו 10 במקביל ל-15 נותן לנו 6 קילו-אום ועוד 4 קילו-אום שנמצא בטור, לכן R1-3 שווה ל-10 קילו-אום. מכיוון שיש לנו שני ענפים זהים בהתנגדות, 10 קילו-אום ו-10 קילו-אום, ראי שזרם של מקור הזרם מתחלק ל-2. 4 מיליאמפר ילך לנגד R4, ובנגד R3 יהיה גם 4 מיליאמפר. לכן I3 שווה ל-IS חלקי 2, יהיה שווה ל-8 מיליאמפר לחלק ל-2, וזה ייתן לנו 4 מיליאמפר. לפי כלל מחלק זרם, בין נגד R3 ונגד R2 ו-R1, הזרם I2 יהיה שווה לזרם שנכנס, כלומר הזרם של R3, 4 מיליאמפר, כפול הנגד הנגדי, כלומר התנגדות R1, לחלק ל-R1 ועוד R2, כלומר 15 קילו-אום לחלק ל-15 ועוד 10 קילו-אום. זה ייתן לנו ש-I2 שווה 2.4 מיליאמפר. בשלב ב', עבור מקור בטח פעיל ומקור זרם מנותק, נסרטט את הסרטוט של מקור זרם מנותק ומקור מתח 75 וולט פעיל. נחשב תחילה את ההתנגדות הכללית של המעגל. R1 נמצא בטור למקור מתח. נגד של 10 קילו-אום נמצא במקביל ל-R3 ו-R4 שנמצאים בטור. לכן R-Total יהיה שווה ל-15 ועוד 10 שנמצא במקביל ל-10 ועוד 4, כלומר 14 קילו-אום. זה ייתן לנו ש-R-Total שווה 20.833 קילו-אום. את הזרם I1, שהוא הזרם הכללי של המעגל, נמצא לפי חוק אום, E לחלק ל-R-Total, זה יהיה שווה למתח הכללי E 75 וולט, לחלק ל-R-Total שחישבנו 20.833 קילו, זה ייתן לנו שהזרם הכללי I1 יהיה שווה ל-3.6 מיליאמפר. לפי כלל מחלק זרם, הזרם I2 יהיה שווה לזרם שנכנס 3.6 מיליאמפר, כפול הענף הנגדי שזה R4 ועוד R3, כלומר 10 ועוד 4 קילו-אום, חלקי סכום הנגדים, כלומר 10 ועוד 4 ועוד 10. סך הכל זה ייתן לנו 2.1 מיליאמפר. בשלב ג' נסכם את הזרמים של שתי הפתרונות. בשלב א' מצאנו שהזרם דרך נגד R2 2.4 מיליאמפר, ובשלב ב' מצאנו שהזרם בנגד R2 הוא 2.1 מיליאמפר. שניהם באותו כיוון, לכן זה יהיה פלוס. לכן I2 שווה ל-2.4 ועוד 2.1, וזה נותן לנו שהזרם I2 הוא 4.5 מיליאמפר.